لا يا شباب، ماشي ماشي. احنا فين تبو؟ نعم؟ ده فين ده؟ في تبليلية تبع شو؟ لا، لكن هي أفريقي لا، بس تاكي لو شو هيا لا هلا لا يبوانيم شلا اسم شتا بكنا تاوتا يو ان اي بسو مفتا יש לי כל כמה מכניות חדשות של שברולט, זה עשו מבטא שאפשר לתקוע בשברולט אופטרס הקטנה, חדשה אפשר לתקוע. טוב, אמרתי מה אכפת לזה, התקשרתי, כאילו מילאתי את תעודת זהות, טלפון, ואז התקשרו אליי, יום אחד, לא אומרים לי שלום, מדברים מ-UMI, ושאלתי בקשר להגרלה, אחרי זה כבר זכיתי באוטו. אמרו לי שזכיתי ב... זה, הבחור הזה זכה באוטו, הטיפון שלי. עלה, זה אוטו שהיה, עלה אז 130 אלף שקל. תודה רבה.